השמיני, זה היום הכי גדול בהיסטוריה, אפילו יותר מבריאת העולם, כי השכינה שורה. רש"י מביא, היום הזה לקח 10 עטרות, שכמובן אני לא זוכר אותן. זה יותר מבריאת העולם. כי השם ברא את העולם, בשביל מה? אנחנו לא יודעים. אבל ממה שאנחנו יודעים, זה כדי ששכינתו תשרה פה בעולם. אבל בלי שזה עולם נמוך וכו'. וכל מה שהיה עד כה, היו הכנות לזה, שהשם שכינתו תשרה. ואם זה לא היה כתוב, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. לא היינו מאמינים שזה יכול להיות. השם ברא את העולם, זרק את העולם רחוק ממנו, אבל לא עזב את העולם. פלא עצום. מנהיג את העולם, מתקן את העולם. ולכן זה היום הכי שמח, הכי מופלא שיכול להיות. המקדש זה השיא של גילוי השם בעולם. צריך אלפי שנים כדי להגיע לזה. 2448. ופתאום, ביום הזה, אסון הכי גדול שיכול להיות. נדב אביהו, שהיו האנשים הכי קדושים מעם ישראל, כמו שכתוב, בקרוביי אקדש. רש"י מביא שמשה אמר לאהרון, ידעתי שזה יקרה, אבל חבל, חשבתי שזה יקרה לשנינו. וזה קרה להם. עכשיו אני רואה, הם יותר גדולים משנינו. קרה דבר כזה. למה? אסון שאי אפשר לתאר ביום הכי גדול שיכול להיות. וכתוב, בקרבתם לפני השם. כלומר, רצו להתקרב לשם. כוונה טובה. אבל כנראה עשו טעות. ועל הטעות הזאת שילמו מאוד ביוקר. זה קורה. גם אדם גדול עושה טעות. אדרבה. כמו שאומרים, עם ארץ אף פעם לא טועה בתוספות. זה טעות ב... בקרוביי אקדש. חז"ל מביאים כמה תיאוריות, מסוכמות כולן, מורות הקודש כרג עמוד ש"ס. נכנסו שטויי יין, לא נטלו עצה ממשה רבינו, נכנסו בלי אמתא דשמיא. על כל פנים, עשו טעות. מה הייתה הטעות?
והטעות הזאת, טוב, את משה אומר, ידעתי שזה יקרה. כי כנראה באסון הזה, יש שיעור מריבונו של עולם. יש לימוד מריבונו של עולם. לימוד נורא והיום, שלא יכול להילמד תיאורטית, אלא בפועל, למעשה, על ידי שיקרה דבר נורא כזה. יגידו, יסבירו, זה לא מספיק. צריך שיקרה הדבר הזה. ללמדינו. שבקרובה יקדש, ועל פני כל העם יכבד. אתם צריכים להבין מה זה בית מקדש. אם לא, אם יש בית מקדש ולא מבינים מה זה, אז זה לא שווה. אז תבינו מה זה בית מקדש בדרך הקשה. מה להבין? מה שצריך להבין זה שתי מילים. מורא מקדש. פחד הורי אדם מהמקדש. בספרי. הוסיפו נדב אביהו אהבה על אהבה. היו מלא אהבת השם. הוסיפו עוד אהבת השם, ועוד ועוד. אבל מורא מקדש. או מה שחז"ל אומרים, אמתא דשמיא. כמובן. אומרים חז"ל במסכת יבמות דף ו', לא מן המקדש אתה ירא, אלא ממי ששוכן במקדש. מהשכינה אתה ירא. אם לא מבינים את זה, לא מבינים שום דבר. אם לא מבינים שכשהשכינה שורה, מתפרקים ומתמוטטים וכולו, שום דבר לא שווה. מורא מקדש. יש הלכות פרטיות של מורא מקדש. אבל פה זה לא הלכות פרטיות, זה עיקרון. אסור להיכנס להר הבית עם ארנק ומקל. אבל בלי שזה עוד לא בית המקדש, אבל מחובר. אסור להיכנס בנעליים. אסור ברגליים מאובקות. אסור לירוק על כל שטח הר הבית. ומי שלא מסוגל להתאפק, מבליאו בבגדו. אסור להיכנס שלא לצורך מצווה. אסור לשבת. אסור להסב פניו. כשיוצאים, יוצאים בהליכה אחורנית. אסור להתנהג בקלות ראש מול השער המזרחי של העזרה. וכן הלאה וכן הלאה. כל אלה הם פרטים של מורא מקדש, אפילו בהר הבית, אפילו מחוץ להר הבית. אסור לבנות בית שדומה לבית המקדש. אסור לבנות כלים שדומים לכלי המקדש. איך אתה מעיז? איך אתה מחכה? אסור. אם כן, למדנו מורא מקדש. נכנסו שטויי יין. לכאורה זה טוב, זה מרומם, זה מלהיב. יכול להיות. לא בבית המקדש. פה צריך חרדת קודש. צריך אמתא דשמיא. צריך גם לשאול את משה רבינו. כל דבר. זה יין מתבלבלים. העולם
הוא לא הפקר. בית המקדש זה לא הפקר. שכל אחד עושה מה שהוא רוצה בבית המקדש. זה מקום של פחד ורעדה. נכון, נדב ואביהו עשו לשם שמיים. זה לא מספיק לעשות לשם שמיים. צריך הרבה זהירות. צריך אהבת השם. צריך יראת השם. אורות התשובה פרק י"ד, פסקה אחרונה. יש צדיקים עושים תשובה כי היה להם רגע בלי דבקות אלוקית. זה לא הרב קוק. יש צדיקים, אין להם רגע בלי דבקות אלוקית, אבל אין להם שיעור מלא של דבקות אלוקית. זה לא הרב קוק. ויש להם דבקות אלוקית ושיעור מלא, אבל רק של יראת השם, או רק של אהבת השם. זה לא הרב קוק. ויש להם שיעור מלא של דבקות אלוקית, בבת השם, יראת השם, אבל זה לא מאוזן. יש קצת יותר יראת השם, קצת יותר אהבת השם. וזה צריך להיות לגמרי שקול. אחרת יש אסון. אהבת השם זה יותר קל מיראת השם. אדם אוהב, הוא שמח, הוא נהנה, הוא אוהב לאהוב, אוהב לאהוב. יראת השם זה, כמו שאמרו החסידים, ביטול היש. מה זה ביטול היש? אדם הוא אין לו רצון. או ליתר דיוק, הוא מבין שהרצון שלו זה רצון השם. עשה רצונך כרצונו. אז מתבטל. אין לו שום רצון. ביטול האבות לקדוש ברוך הוא. ביטול המרכבה לרוכב. אין למרכבה דת עצמית. היא בשביל הרוכב. אברהם אבינו. ואנוכי עפר ואפר. ביטול היש. אלוקי נצור. ונפשי כאפר לכל תהיה. כן? אם אין לאדם רצון. אין? אם אין לאדם רצון וכל הרצון שלו זה רק רצון השם, איך הוא רוצה דברים רעים? לא, הוא צריך לסדר שלא יהיה לו רצון. אדם רגיל, יש לו רצון. רצון טוב, רצון רע, כמו שאתה אומר. אבל ביטול היש. אין לו רצון עצמי, אז כמובן אין לו רצון רע. וגם הרצון הטוב שלו הוא סניף של רצון השם. בית המקדש זה ביטול היש. אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא אוצר של יראת שמיים בלבד. למה יראת שמיים? למה לא אהבת שמיים? כי אדם אוהב את השם, יש אדם אוהב את השם. יראת שמיים אין אדם. רמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק ב' הלכה א'. אדם מתבונן וזה, הוא מרגיש שהוא כלום, אפס.
מתמלא יראה נוראה בפני השם. חושב על העולם, אותם הדברים. מתמלא אהבת השם. זה לא סותר. בספרי, יראתי מתוך אהבתי, אהבתי מתוך יראתי. גם ספר הכוזרי. יראה, א', זה היה החיסרון. חז"ל אומרים, זה קצת מזכיר את חטא העגל, זה קצת עונש על חטא העגל. גם חטא העגל. אנחנו יודעים איך לעבוד את השם. יירגעו, אתם לא קובעים. יש קצת, זה קצת כפרה על מה שכתוב על נשיאי ישראל, ויאכלו וישתו ויראו את האלוהים. מה שמביא, אחר כך, זה אותו דבר. יאכלו וישתו ויראו את האלוהים. כשאתה רואה את האלוהים, באותו הזמן אתה שותה קפה, אתה מטורף לגמרי. ואסור לשתות קפה, מותר לשתות, אבל לא מול האלוהים. זה אותו עיקרון. אז זה הכנות. חטא העגל, 70 הזקנים, ופה הגענו לשיא של עונש נורא. מריבונו שלו. כמובן, כל זה לא מודרני. האדם המודרני הוא לא מעוניין ביראת השם. אהבת השם כן, כי זה נחמד לאהוב. ודאי. אדם אוהב לאהוב, כמו שאמרנו. יראת השם נופל. גם כלפי אשתו, הוא צריך אהבת אשתו ויראת אשתו, לא יראת העונש. גם פה אנחנו לא מדברים על יראת העונש, אלא יראת הרוממות. הוא ירא מלפגוע באשתו, מלהפריע לאשתו, מלעייף את אשתו, מלזמן את אשתו, מלא למלא מרצון אשתו, הוא ירא מאשתו. היא לא תיתן לו מכות, זה משהו אחר. הוא עומד מול אשתו בחרדת קודש. אחר כך הוא אוהב את אשתו. אם יש אהבת אשתו בלי יראת אשתו, האהבה הזאת היא צולעת. היא מתפוצצת בסוף, כמו נדב אביו. אבל אנחנו רק בני אדם, אבל לא בבית המקדש. בית המקדש, אנחנו לא רק בני אדם. אתה לא רק בן אדם, אל תיכנס. לדיני מלכות, מקום המקדש. כי זה מקום שהשכינה שורה. התפללת לא בכוונה. קורה. בית המקדש, הקרבת קורבן עם מחשבה שיאכל יום, ובאמת הוא נאכל ליומיים, פסול. המחשבה פוסלת. מה קרה? אתה מול ריבונו של עולם? ואתה חושב על דברים אחרים? אתה מדבר על חברו, מה אמרת? לא, לא מצליח להתרכז. ילד בן 6 יכול להתרכז 6 דקות. וכן הלאה וכן הלאה. מאז הסמארטפון, אדם יכול להתרכז בממוצע 9 שניות.
זה הפרעת ריכוז וקשב רציני. 9 שניות. אתה מדבר על מישהו יותר מ9 שניות, הוא כבר לא קולט. אז מה עושים? אתה צריך להחליף. לדבר יחידות דיבור של 8 שניות. להחליף כל 8 שניות. זה הסמארטפון. עושה אנשים מטומטמים על כל הראש. החוקרים, הסמארטפון גורם לשינוי מוחי. לא מדבר פה כן צנוע, לא צנוע, כן מסונן, לא מסונן, לשון הרע, לא. אפילו הכל הכל טוב, אנחנו מדברים פה על ההתמכרות. אז זה קורה. האדם הוא לא שם לב, הוא לא מקשיב. בית המקדש אין דבר כזה. ולכן, לימוד קשה, חריף, ביום הראשון של בית המקדש, ללמוד שם צריך חרדת קודש. תמיד צריך. תמיד אני מספר סיפור על הבעל שם טוב. שנכנס לבית, ראה יש. אמר, בבקשה, תנו לי כוס יש. אמרו לרב, זה לא שותים כוס, זה שותים כוסי. יש עניין שתותני לי כוס. נתנו לו כוס יש, שאתה נסע אדום עדי להתפוצץ. אמר, עוד כוס יש. אמרו, הרב, זה מסוכן. יש עניין. עניין. שאתה עוד כוס יש, כמעט מתפוצץ. שם ידיים על הפנים, הסיר את הידיים. רגיל. מה הרב עשה? כתוב שיין פחד מפיגו. חשבתי על ריבונו של עולם. התמלאתי פחד. ויין נעלם. כמובן, אני לא מאמין לסיפור הזה, כי הבעל שם טוב. לא רק שהוא עשה ככה, הייתה לו ירד שמיים. כל רגע הייתה לו ירד שמיים. אז היין, לא, מתלהבות, לא, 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 לא. צריך ירד השם. אבות, פרקי אבות א' ג', אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא היו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס. והיא מורה שמיים עליכם. מהר"ל, עוד מפרשים. חלק ראשון זה מאהבה, לא בשביל הפרס, אהבת השם. והיא מורה שמיים עליכם. רבינו עובדיה מברטנורה. שהמילה האמיתית זה ברטינורו, כפר באיטליה. אבל ברטנורה זה יותר ישיביש. אומר רבינו עובדיה, אף על פי שאתה עובד מאהבה, עבוד גם כן מיראה. שעובד מאהבה, זריז במצוות עשה. ועובד מהירה, נזהר ממצוות לא תעשה. ונמצא עבודתו שלמה. וכן אמרו חז"ל, הוא אומר, עבוד מאהבה ועבוד מהירה. עבוד מאהבה, שאם באת לסנוע, דע שאתה אוהב, ואין אוהב שונא. עבוד מהירה, שאם באת לבעוט, דע שאתה ירא, ואין ירא בועט. דע. כלומר, זו אהבה שמתחילה בדעת, וגם יראה שמתחילה בדעת. רמב״ם, שם, הלכות יסוד התורה, פרק ב', כאשר אדם מתבונן בזה ובזה,
אהבת השם. מלבד הזה, יראת השם. רמב״ם, הלכות תשובה פרק י', כפי הדעת, האהבה. וכפי הדעת, היראה. ולכן, אם באת לשנוא את השם, כן, קורה שאדם שונא את השם. אפילו היה מישהו שאל אותי. אדם יהיו לו צרות, הוא שונא את השם. הוא כועס על השם. מה לומר לו? אמרתי לו מה לומר. הוא שונא את השם. לא. דע שאתה אוהב. ואין אוהב שונא. ועבור נראה שאם באת לבעוט, דע שאתה ירא. ואין ירא בועט. מה זה בועט? מצווה זו מוצא חן בעיניי. זאת לא. שמוע זו נאה, שמוע זו לא נאה. הלימוד הזה לא מוצא חן, הלימוד הזה כן מוצא חן, אתה לא ירא. דע שאתה ירא, ואין ירא בועט. אבל ירא יכול לשנוא, ואוהב יכול לבעוט. לכן אתה צריך אוהב וירא. כדי שיהיו לך שניהם. זה עבודת השם השלמה. יראה ואהבה. חושבים שיראה? פחדן. תלוי ממי אתה ירא. יוצא למלחמה, אל תירא בת אחת. השם בוודאי יירא. המלאכים מביא מצילת ישרים בפרק על היראה, פרק כף דלת, זה הפרק לפני האחרון, כף דלת כפי על יראה, מביא המלאכים. מרוב יראה. הם מזיעים. נכון, זה קורה, אדם מלא פחד ומזיע. המלאכים הם מזיעים מרוב פחד, זיעה של אש. וזה נהר דינור, נור זה אש. המלאכים, כי הם מכירים את השם. רמב״ם. הלכות יסודי התורה, פרק ג' יש מדרגות במלאכים, 10 מדרגות. וככל שהם יותר עליונים, יותר הם יודעים את השם. יותר הם יודעים את השם, יותר הם מלאי חרדה ופחד. רבינו הרב סעודה לא היה מעז לבוא לכותל. היה בא בהזדמנויות נדירות. היה עומד מול הכותל. כותל זה לא בית המקדש. אבל היה עומד מול הכותל, רועד מפחד. רועד, הוא רועד. חזר הביתה, רעד שעתיים. עד שנרגע. מורה מקדש. אמרנו, מורה מקדש זה גם יחוץ לבית המקדש. זה לימוד חשוב מאוד, עקרוני מאוד, מור המקדש. גם הווי מתחמם נגד אורם של תלמידי חכמים, והווי זהיר בגחלתם. אני אוהב את התלמיד החכם הזה, אני מתחמם, כן. אבל היזהר, אתה צריך יראה, חרדת קודש,
את השם אלוקיך תירא, את לכבוד תלמידי חכמים. אז מה, אני יורד, אני רועד מפחד? כן, בוודאי. אני מפחד. אבל זה לא מפריע. אז רבה. זה עוזר. אז יש בהתחלת מסילת ישרים, יראת העונש. אבל זה לא על זה אנחנו מדברים. יראת החטא, יראת הרוממות. יראת החטא, הוא מפחד לחטוא. משה ואהרון פחדו שחטאו, כי משה רבינו משך את אהרון. אולי הייתה טיפה מיותרת. אסור, שם אין המשחה. הוא פחד, אהרון פחד. יצא בת קול, כתל חרמון, היורד על הזקן, זקן אהרון. אהרון השם לרווחה. אבל משה רבינו עדיין פחד. יצא בת קול, המשך הפסול. מה טוב ומה נעים. שבת האחים גם יחד. אהרון בסדר, גם אתה בסדר. אמנם אנחנו רגילים בסניף לשיר, הנה מה טוב ומה נעים, אפשר גם להתנדנד, אין בעיה, בסדר גמור. אבל זה לא המקור. המקור זה הנה מה טוב ומה נעים, בחרדת קודש, בפני ריבונו של עולם. גם בבית כנסת צריך לרדת קודש. גם בית כנסת מקדש מעט. זה בעיה בית מדרש. בית כנסת אדם נכנס, מתפלל, יוצא. החסידים יושבים בית הכנסת, אוכלים, שותים, עושים סעודה של תורה. זה מסוכן. בית המדרש עוד יותר מסוכן. כי הם נמצאים כל היום, אוכלים, שותים, מדברים, צוחקים. מסובר. איך להחזיק מעמד, מקום כזה. זה אפילו במקדש מעט, ואהי להם מקדש מעט. אבל פה אנחנו מדברים על עצם בית המקדש. כל זמן שאנחנו לא בדרגה הזאת של יראה, אי אפשר להיכנס לבית המקדש. זה מדרגה גבוהה, פרק כ"ד. אנחנו משתדלים כמה שאפשר, פרק י"ב, זהירות, זריזות, נקיות. אחר כך זה כבר יחידים, יחידי יחידים. יראה, שהם מדברים עליה, זה יחידים. אז מה רוצים מנדב ואביהו? הם היו יחידים. הם היו הכי גדולים מעם ישראל. אבל חסרה להם קצת יראת שמיים. או, לא נגיד ככה, הייתה להם יותר אהבת השם מאשר יראת השם. דיברנו, אורות התשובה. הוסיפו אהבה על אהבה. לא הוסיף אהבה על אהבה. אהבה ויראה. אתה רוצה להוסיף אהבה על אהבה? צריך להוסיף יראה על יראה. ולא מספיק אהבה. זה לימוד גדול מאוד, עקרוני מאוד, שצריך ללמוד אותו בצורה כל כך נוראה ומזעזעת, שהיא תישאר חרוטה בתודעה של עם ישראל עד סוף כל הדורות. אז מסכנים נדב אביהו. בסדר. הקדוש ברוך הוא
מסדר, מארגן, שיחזרו וכל... לא לדאוג. כן. איך זה מתבטא? אהבה מהירה? איך צריך להתנהג בבית המקדש? כשאנחנו בישיבה. בישיבה, אני יודע מה. מסובך מאוד. מותר למי שכל היום בישיבה לאכול, או דברי חול. לפי השולחן ערוך, בגלל ביטול תורה. מה, כל פעם שאני צריך לאכול, אני אעמוד בפרוזדור, אני אוכל? ואני רוצה לומר לשני, מתי יש אוטובוס? מהחוצה, ביטול תורה. אחרי מה הוא אומר לו? זה קופנון. בית, אוכל. אחרי מה הוא אומר? זה הבית שלי. זה גם בית המדרש, זה גם הבית שלי. דיבורי חול. אבל אומר המשנה ברורה, אבל לא צחוק וקלות ראש. לא בדיחות ושטויות. אבל גם מחוץ לבית, לבית הכנסת אסור לצנות. נכון, גם בחוץ. אסור צחוק וקלות ראש. אבל בבית הכנסת או בית המדרש זה יותר חמור. זה דבר שקשה. האריזל היה אומר, לא רצה לומר דברי תורה בבית הכנסת. הוא פחד שתוך כדי דברי תורה הוא יגיד דבר אחד של חול. איזה משל של חול, פחד. לא רצה לדבר. אריזל. טוב, אנחנו לא במדרגה כזאת, אבל כמה שאנחנו יכולים. כן. מה שיש בכותל, שיש הרבה מניינים כל הזמן, כמו שטיבלך כזה. זה לא מפריע שיש שטיבלך כל הזמן. העיקר שזה בחרדת קודש. פעם היה תלמיד בישיבה, ברסלבר, ענק, יותר משני מטר, רחב, בריון, שאי אפשר לתאר. הייתה לו צלקת לכל אורך המצח, נפצע במלחמה. קנינו את המקרירים האלה, שיש. איך העלינו אותם במדרגות? איך אפשר? היו 20 תלמידים, הוא הגיע, זוזו, לבד. זה בריון. יום אחד הביא ארגז, בירה. אמרתי לו, מה זה? התערבתי בבית הקפה ממול בהורדת יד על ארגז הזה. זה איזה בריון שאי אפשר לתאר. יום אחד הוא מגיע לישיבה, בוכה, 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 בוכה. אי אפשר להרגיע אותו. בסוף קצת נרגע, אמרתי לו, מה קרה? הייתי בכותל. בא חבר, אמר לי, מה שלומך? פרצתי בבכי. בכותל הוא מעיז לומר לי מה שלומך, רץ לפה, בכה, בכה, בכה. זהו, חרדת קודש. לכן, אבל זה, אי אפשר לעמוד במדרגה הזאת. נעשה מה שאנחנו יכולים. אבל בית המקדש ודאי. עכשיו עם ישראל הוא במדרגה הזאת. נו, אתה מצחיק. אתה רוצה עכשיו לבנות בית המקדש? נו, באמת. אנחנו לא שם. רגע, ובזמן בית ראשון היו שם? אולי. אבל חטאו? אולי. אבל לא בבית המקדש. אחר כך גם חטאו בבית המקדש. גם עשו כל מיני דברים. חרב בית המקדש. כנ"ל בית שני. אבל בית שלישי לא יחרב.
בית ראשון, זמני, בית שני, זמני, בית שלישי, נצחי. ולכן, בונים אותו רק כאשר מתמלאים התנאים שהוא יעמוד לנצח. וזה עוד לא עכשיו. זה רחוק מעכשיו. תמיד שואלים, מה אני יכול לעשות שיבנה בית המקדש? תוסיף יראת שמיים. תוסיף אהבת השם. וזה, אתה מקרב אותנו לבניין בית המקדש. כן. יש עניין ללמוד סוגיות על המשכן, על בית המקדש? ללמוד סוגיות על בית המקדש. יש עניין כל בוקר בתפילה. בתפילה אומרים את זה. כל זמן שאין קורבנות, מישהו אומר קורבנות. אומרים את זה. כמובן צריך להבין מה אומרים. אבל זה לא כזה מסובך, יש גם סידורים עם פירושים. עכשיו ללמוד סוגיות אפשר. אבל יש דברים קודמים. הוא מעשה שהקימו ישיבה, דווקא קרוב לפה, ללמוד ענייני בית המקדש. אחר כך, ואני גם הייתי שם, קראו לישיבה הזאת תורת כהנים. אחרי אלול, אמרתי, סטופ, נלמד רגיל, בבא קמא, בבא זה. אנחנו לא בדרגה ללמוד זבחים ומנחות. חודש אלו למדו זבחים וזכות. עכשיו לומדים רגיל בישיבה הזאת. אחר כך החליפו עמותה, עטרת כהנים, אחר כך החליפו עוד פעם עטרת ירושלים. אני לא זוכר כל הדברים האלה. ודאי שצריך ללמוד הכל. אבל מדרגות. גם חפץ חיים כתב פירוש. שדומה לריף על קודשים. כי הריף לא כתב. כי זה לא נוגע. אבל הוא כתב על זה. חפץ חיים. אבל זאת לא הבעיה. זה לא יהיה. ידיעה כבר נדע, אז הבעיה זה העולם הפנימי. להבין מה זה מקדש. מונטפיורי, רוטשילד, כניסה להר הבית. אומר הרב קוק באיגרת, פגיעה כחגירת הציפורן בקדושת הר הבית, זה שוקל יותר מ-1,000 יישובים שהוא הקים. חכמי ירושלים החרימו אותו. הוא לא ידע, הוא חשב, זה בסדר, זה... לקחו אותו על כזה, טוב, טוב, בסדר. הוא לא ידע, הוא שוגג. לא יהיה בחרם. פגיעה כחגירת הציפורן. נכון? נדב אביהו, זה פגיעה כחריגת הציפורן. אז היום אנחנו לא מבינים בדיוק מה היה שם. אבל אנחנו מבינים שהיה משהו לא תקין, נדב אביהו. ככה גלגלו מן השמיים, כדי שנלמד. באותו היום הכי גדול בעולם. ומכאן אתה למד שזה ייקח הרבה זמן, אלפי שנים. לא יודע כמה, עד שנהיה במדרגת בית המקדש. יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. אמן.